קריטי. פיתוח ישראלי מהפכני יכול לסייע. ערכה ביתית שבאמצעות דקירה קלה באצבע מאבחנת התקף לב בתוך רבע שעה בלבד. עם הפרטים עורכת הבריאות הילה אלרועי. עכשיו תלחצי חזק? יופי. עשה משהו? הנה, טיפת דם. יופי. טיפת דם אחת זה כל מה שצריך כדי שהבדיקה החדשנית הזאת תגלה בתוך דקות אם עברתם התקף לב או לא. אנחנו מדברים בסך הכל על קיט קטן מאוד, שבתוכו נמצא איזה דוקרן קטן, שני פסים, עם שני הפסים נמצאים, בדיקה היא חיובית. שני פסים, חדר צנתורים. חד משמעית. אחד מכל 3 ישראלים המגיעים אל חדרי המיון ברחבי הארץ בטוחים שעברו התקף לב. כולם הרי חושבים שהם מכירים את התסמינים, כאבים בחזה, הקרנה ליד שמאל, צרבת, הזעה. כאבים האופייניים שמתוארים, שלוחצים ומקרינים עם הזעה, מופיעים בפחות מ-50% מהחולים. יש חלק לא קטן של החולים שבהם הכאבים הם לחלוטין לא טיפוסיים, צריבה ברום הבטן, כאבים בכתפיים, ובחלק לא קטן מהחולים, חולשה, עייפות. כיום, כדי לזהות בחדר המיון האם אכן היה התקף לב או סתם צרבת, המטופל יבלה לפחות 6 שעות במיון, הוא יעבור בדיקות אק"ג ובדיקות דם כדי לאתר עלייה של טרופונין בדם. מדובר באנזים שערכו עולה 4 שעות אחרי ששריר הלב נפגע. כרגע אני שמה מקדם. הבדיקה המהפכנית החדשה שתיכנס החל מהשבוע הבא לכמה מחדרי המיון ברחבי הארץ תחסוך הרבה זמן, אבל לא רק. הבדיקה בודקת לראשונה חלבון המופיע בדם רבע שעה לאחר הפגיעה בשריר הלב, בזמן שהבדיקה המסורתית מגלה את הפגיעה הזאת רק 4 שעות אחרי. קצת טיפת דם, לא היה מישהו שסירב. זה מדהים, זה עובד. מהרגע שמתחיל אירוע לב, נוצר נזק לשריר הלב. אם אנחנו לא מוצאים פתרון מוקדם, החולה בעתיד יכול לשלם בתפקוד לב ירוד יותר, בשחיקת לב. במחקר שנעשה בבית החולים הדסה בירושלים התברר כי הבדיקה החדשנית רגישה בהרבה ומגלה התקפי לב המכונים גם אוטם בשריר הלב גם כשהבדיקה המסורתית יוצאת תקינה. היו אוטמים שהגיעו, טרופונין ראשוני היה שלילי, ואצלי זה היה חיובי וחזק. כמובן זה מאוד מעניין כשהמחקר יוצא משהו. ואם זה מתסכל אתכם שרק בחדרי המיון אפשר יהיה לפגוש את הערכה החדשה, תופתעו לשמוע שבקרוב היא תגיע גם לכאן. בדרך כלל הבדיקות הפופולריות יותר הן באמת הבדיקות לבדיקות הריון. ותצטרף לשורה ארוכה של בדיקות שאפשר לעשות לבד בבית. ועכשיו בחודשי החורף זה הבדיקה לגילוי של סטרפטוקוק בגרון. להגיע לפציינטים, זו באמת המטרה שלי. אני אישית מחזיק בכל מקום שאני מסתובב ערכה כזאת במגירה. הטסט הזה יציל חיים ללא ספק. את לא רוצה שיהיה לך כמה כאלה בבית? אני רוצה. גל ההפגנות